טל, מה לומדים בתלפיות בדיקות? כל מה שנדרש כדי להיות בודק או בודק תוכנה מצליח בענף. ואני אסביר למה הכוונה. תראה, תחום בדיקות התוכנה יש באופן גס הבחנה במה שנקרא בשם בודק בלאק בוקס, לבין מה שנקרא בשם בודק גלאס בוקס. ויש עוד הבחנה חשובה שמבחינה בין מה שרוב האנשים קוראים לו בודק ידני לבין בדיקות אוטומציה. עכשיו, רוב החברות היום בתעשייה שאנחנו עובדים איתם, המחסור העיקרי שלהם בתחום הבדיקות, הוא בודקים בעלי יכולת בדיקה גם גלאסבוקס, שגם מתמחים באוטומציה, ואם כבר באוטומציה, גם עם יתרון מיוחד לאוטומציה של כיוון של מובייל. ולכן, קודם כל, מסלול בדיקות, לומדים מה שרוב קורסי הבדיקות הרגילים בתעשייה מלמדים, בבתי ספר, כמו הייפראקטיב, שהיא חברה שאנחנו קשורים אליה, או האקרי, או ג'ון ברייס, זה דבר ראשון. אבל מעבר לזה, מוסיפים עוד חומרים נוספים שהם ספציפיים לצורך של לקוחות שלנו. מה שאומרים למשל לקוח, שומע את הדבר הבא, אני צריך 3 אנשי בדיקות עם התמחות מיוחדת, למשל, ברובוטיום, שזו כלי אוטומציה מסוים, הם ילמדו, זה בתור אקסטרה מעבר לחומרים הרגילים של קורסים. אני לא טועה, מסלול בדיקות בגדול, בדרך כלל לוקח כ-400, 410, 420 שעות, והוא הרבה יותר קצר מאשר פיתוח תוכנה בהרבה.